אני רוצה קודם כל להתייחס לחגיגת הצביעות מסביב לפרס ישראל. כשראש הממשלה רבין, ראש ממשלה מטעם השמאל, פסל את פרופסור ישעיהו ליבוביץ' מלקבל את פרס ישראל, אדם שהיה ראוי לכך מעין כמותו, לקבל פרס ישראל על מפעל חייו ההגותי פילוסופי, אף אחד לא התפטר. לא היו כותרות בעיתונים. ראש ממשלה מהשמאל פסל את ישעיהו ליבוביץ' על רקע התבטאויות באמת חריפות וקריאות לסרבנות לשרת בצה"ל. אבל שבנימין נתניהו פוסל, בעצם לא פוסל, לא מאשר מינוי של אדם בוועדת השיפוט הממלכתית, פתאום הפסילה פסולה. כלומר, לראש ממשלה מהשמאל מותר לפסול את ישעיהו ליבוביץ' בכבודו ובעצמו, אבל לרבין ב-1992 או 3 מותר, אבל כשבנימין נתניהו בתוקף תפקידו כשר חינוך לא מאשר מינוי של אדם שקרא גם לסרבנות בצה"ל לכהן כשופט בוועדת השיפוט הממלכתית, זה פסול. לראש ממשלה מהשמאל מותר לפסול, אבל הפסילה של ראש ממשלה מהימין היא פסולה. זו חגיגה של צביעות מעין כמותה, ממש מחול של צביעות מסביב לפרס ישראל. כלו קורה מבין עיניכם ואל תפסלו כאשר אתם את ליבוביץ' מקבלים בהכנעה את הפסילה של ישעיהו ליבוביץ' על ידי ראש ממשלה מהשמאל. עכשיו, מה האפשרויות שעומדות בפני מדינת ישראל להגן על היהודים בעולם? לפחות בצרפת, אתמול, בלילה בדנמרק. מה שאנחנו רואים זה טרור איסלאמי ג'יהאדיסטי קיצוני משתולל בעולם כולו, וכמובן שיש פה גם פן אנטי-יהודי או אנטישמי. מדינות אירופה צריכות לעשות הרבה יותר כדי להילחם בטרור בכלל וכדי להגן על היהודים בפרט. זה גם להגן על היהודים בפני ההסתה האנטישמית הנוראית, כולל ההסתה האנטישמית כאשר היא לובשת צורות של הסתה אנטי-ישראלית. אבל אני אישית אומר ליהודים בכל העולם, לא שאין צרות במדינת ישראל, אבל כאן לפחות יש לנו את הזכות ואת יכולת ההגנה העצמית. כאן אנחנו שומרים על עצמנו, מגנים על עצמנו ונלחמים בטרור. בכל זאת, מערכת הבחירות הזאת מגיעה למקומות מאוד מאוד רעים וקיצוניים. ראינו היום סרטון שמשווה את השמאל לאנשים שמשתפים פעולה עם האנטישמיות, אולי עם הנאציזם. ראינו את הסרטון הזה של דאעש שמעורר ביקורת, לא הגזמנו? הסרטון על דאעש הוא לגיטימי לחלוטין. הרי אנחנו אומרים, בצדק, שאם נצא מירושלים או מיהודה ושומרון, כמו שציפי לבני כבר הסכימה לחלק את ירושלים וגם בוז'י מסכים לזה, אז החמאס או דאעש יגיעו לירושלים ולפאתי תל אביב. זה ברור וזה לגיטימי. ואני עושה הבדלה בין שני הסרטונים. הסרטונים על השטירמר וכולי, הסרטון הזה הוא קיצוני, מגעיל, דוחה בעיניי, ומי שעשה אותו כדאי שיתחרט ויגנוז אותו. תודה רבה.